Vielleicht ist er gut und setzt sich nieder und will ihn anheben. Soll nicht reden, er sei heich. טוב, ערב טוב לקהל המעולה והפנטסטי הזה שנשאר עד לשעת נעילה. באמת הייתם קהל יוצא מן הכלל. אחת המטרות באמת של מושב הנעילה היא לפנות אליכם ולשמוע מכם הערות, תגובות, הצעות בעקבות הכנס. לזה אנחנו עוד נגיע. סדר היום של המושב, אחרי שאני נגיד כמה מילים בשמי, אני גם אפנה לעמיתי פרופסור שאול שטמפר מהחוג להיסטוריה של עם ישראל ויהדות זמננו באוניברסיטה העברית, שהוא חבר הקולגיום של ארגון הכנס. אחר כך אני אפנה אליכם, חברי הקולגיום היותר רחב שיושב פה באולם, ואת המילה האחרונה, שהיא יותר ממילה, אלא משהו קצת יותר מעובד ומעניין, אנחנו ניתן כמובן לפרופסור יחיאל שיינטוך. אז זה מבחינת האג'נדה. האמת, הכנס הזה, הכותרת של הכנס היא משדרת סוג של מודעות היסטורית, 100 שנות יידיש, צ'רנוביץ עד ירושלים. למיטב התרשמותי, לא שמענו במהלך הכנס הרצאה אחת בודדה שתציג בפנינו מבט על היסטורי על 100 השנים האלה שחלפו מאז צ'רנוביץ. ברור שמכל פרט ופרט ששמענו במהלך ארבעת ימי הכנס, ניתן, כל אחד יכול בהחלט לצייר בדמיונו, מכל הפרטים הבודדים, ולו בצורה פרגמנטרית, ניתן בוודאי לשחזר תמונה רחבה יותר של כל התמורות שחלו בתרבות יידיש במאת השנים האלה. ובכל זאת, אני אינני חוקר יידיש, אני אפס השטיק היסטוריקר, ולכן לי באופן אישי מעניין, ולו במבט חטוף על רגל אחת, להגיד כמה מילים בכיוון היותר היסטורי על סמך הפרספקטיבה של 100 שנה. ואני לא אתחיל עכשיו הרצאה שלמה, זה לא התפקיד שלי כאן עכשיו. כאמור, אני בעיקר הולך לפנות לחבריי כאן ואליכם, ולא אגזול מזמנכם יותר מכמה דקות. התלבטתי אם לעשות את הסיכום הזה הקצר שלי בעברית או ביידיש, והכנתי בשתי השפות ונוכחתי לדעת שביידיש זה יוצא 10 דקות יותר ארוך. הבלשנים בקהל מיד יבינו עד כמה העברית יותר תמציתית, והיות ואני לא רוצה לגזול מהזמן החשוב של עמיתי פה ומכם, אז בחרתי בסופו של דבר דווקא להגיד את הדברים הבודדים האלה בעברית. מה השתנה מאז 1908? זאת השאלה. נתחיל מכך שהיידיש
תמיד שימשה את היהודים בתור שפת תקשורת פנים יהודית, אוראלית בעיקר, אך בצורה הולכת ומתפשטת גם כתובה, ולצידה מערכת של שפות אחרות, שפת הדיבור של הסביבה המיידית, ובהרבה מקרים גם שפה ממלכתית. יהודים, אם כן, היו בעיקר לא כל כך שונים מבחינה לינגוויסטית משכניהם, שגם הם בעצם חיו במציאות דו-לשונית או רב-לשונית. וכך נמשך המצב פחות או יותר עד המאות ה-18-19. במהלך המאה ה-19 אפשר לומר שאירופאים בעיקר פיתחו את המודל של מדינת הלאום ועברו חלק ניכר מעמי אירופה או האוכלוסיות אירופאיות החלו לעבור ממצב רב-לשוני או דו-לשוני ואימצו את האידיאל של החד-לשוניות, כשעבורם זרות לשונית שווה גם זרות לאומית, שהיא גם זרות אזרחית ופוליטית. המגמה המודרנית בהיסטוריה היהודית הייתה, ובהשפעת כניסתם של היהודים תחת חסות האזרחות המדינית בארצות המערב, מעבר לתקשורת גם פנים יהודית לשימוש ויצירה בשפות הטריטוריאליות. בתקופה המודרנית מי שנשאר בקטגוריה של אנשים דו או רב לשוניים היו בעיקר מכמה סוגים. א', בני האליטות מקרב האצולה או הבורגנות הגבוהה, אשר נהנו מחשיפה קוסמופוליטית למספר תרבויות וארצות בשל עיסוקיהם ומעמדם, ואשר ההשכלה הרב-לשונית שלהם נחשבה כמתאימה ביותר וביטאה את הידור מעמדם. ב. האינטליגנציות החדשות באומנויות, תקשורת ומדע. ג. עמים שחיו תחת שלטון זר, שלטון אימפריאלי, דהיינו אוכלוסיות שעברו קולוניאליזציה והמשיכו לתקשר בשפתם הן, אך במקביל נאלצו לתפקד גם בשפה האימפריאלית. בהיות היידישיסטים של תחילת המאה ה-20 חרדים לגורל השפה, הם יצאו מתוך גישה מגוננת על היידיש, על מנת להציל כביכול את היידיש מידי ההתבוללות הלשונית אל תוך השפות הטריטוריאליות מכאן, ומאידך כנגד ההתחרות החדשה מהכיוון של העברית המתחדשת כשפת תרבות, דיבור, יצירה וחינוך. לכן בצ'רנוביץ לא הצליחו להגיע אלא לסעיף הראשון בלבד של סדר יומו של הכנס, מעמד השפה. בהסתכלות אחורה, אנו מבחינים היטב בכך שהדחף להלאמת היידיש, nationalization, כשפת הלאום של העם היהודי, היה בעיקר פאזה של המאמצים השונים למען דקולוניאליזציה של היהודים, כי הרי השאיפה של העמים הכבושים והנדכאים הייתה לאמץ, כמו הממלכות אשר שלטו בהם, שפה לאומית אחת כסממן של שליטה, חירות ועוצמה. גם כשבמציאות הקדם קולוניאלית אף פעם לא התקיימה מציאות חד-לשונית בקרב האוכלוסיות שלהם. רק מעמד של שפה רשמית, הם סברו, יכול אולי לבלום את הסחף של היהודים ברחבי העולם אל עבר השפות הטריטוריאליות השתלטניות. העברית, לדידם, הייתה שפה חצי קלאסית, חצי מלאכותית חדשה,
אשר ביכולתה רק להפריע לדרישה לתרבות יהודית אחת ומוכרת ואיתנה. הם הרי לא ידעו אז שהאיום האכזרי ביותר נגד לא רק יידיש, אלא נגד הקיום בכלל של העם הדובר יידיש, לא יבוא מהכיוון של התנוונות השפה לטובת התבוללות לשונית, אלא האיום העיקרי עתיד לבוא משתי האימפריות הטוטליטריות של המאה ה-20. האחת, האימפריה האדומה, אשר לתקופה חיבקה בחיבוק הדוב את היידיש, אך לא לשם קידום האינטרס התרבותי של היהודים דוברי השפה, אלא בדיוק ההפך, לשם קידום גיוסם של היהודים לשירות הממלכה ושילובם לתוכה. והאימפריה השנייה, כמובן, הרייך השלישי הגרמני, אשר ביקש לחסל ולמחוק כל סימן ליהודי אירופה, ללא יוצא מן הכלל ובלי הבדל של לשון הדיבור שלהם. שילוב שני המהלכים האלה הוא החורבן אשר לא יכלו בצ'רנוביץ להעלות על דעתם. הדיונים שלהם נשארו בעצם כמעין קול קורא מהחזית התרבותית והאתנית פוליטית של המאה ה-19. לעומתם, אנו היום שדנים ביידיש איננו יכולים אפילו להשתעשע בשאלת מעמדה של היידיש. מעמדו במובנו הפוליטי. מצד אחד, בקרב יהדות העולם של תקופתנו, של פוסט שואה ופוסט קומוניזם, אנחנו רואים שהיהודים ממשו את השאיפות שלהם מבחינת המעמד האזרחי, הכלכלי והתרבותי, ללא צורך באוטונומיה לשונית. כלומר, יהודי ארצות המערב יצאו ממצב ההתגוננות כלפי אומות העולם גם בלי מאבק על זכויות לשוניות. ומאידך, פה בארץ, אנו עדים למצב פרדוקסלי, שבו ליהודים כציבור, בחברת רוב, יש שפה אוטונומית, פוסט-קולוניאלית, משל עצמם, לתקשורת פנים-יהודית, בדיוק כפי שביקשו ליישם בצ'רנוביץ על הפלטפורמה של היידיש. אך, בו זמנית, אותה שפה פנים-יהודית, העברית, היא גם שפה טריטוריאלית, אשר מדברים בה ברשות הציבור ובהקשרים שונים, אחרים, לא רק יהודים, אלא כלל תושבי המדינה, אזרחים ותושבים ארעיים כאחד, ערבים אזרחי המדינה, פיליפיניות, תאילנדים, פליטים אפריקנים וכדומה. מה שהופך את העברית הממלכתית באופן אירוני לבעייתית מבחינת המאפיינים היהודיים הבלעדיים שהיו לה בשלב הקדם מדיני. ההגשמה הפוליטית של שחרור היהודי משלטון זרים הושגה אמנם דרך העברית, אך נשאלות כיום שאלות נוקבות חדשות לגבי היחס הרצוי שבין חד-לשוניות ורב-לשוניות, ובתוך זה גם הערכה מחדש של זרמים תת-לאומיים, אתניים למעשה, של קבוצות תרבות או עדות שבתוך האוכלוסייה הישראלית, דוברי ערבית, רוסית, לדינו וגם יידיש. ההערכה המחודשת ללשונות היהודים כשפות אתניות גרידה מקבלת משנה תוקף תחת השפעת מגמה זו של איתור המומנט האתני היהודי אשכנזי בתוך אך גם אל מול הממלכתיות הכלל ישראלית העברית.
כלומר, לא שאלת צ'רנוביץ, מה תפקידה של יידיש כשפה לאומית, אלא מה משמעותה של היידיש דווקא בתור שפת מיעוט במרחב מדיני תרבותי יהודי. כך אני מנסה לקרוא את המפה. בשלב הזה, כאמור, אני רוצה להזמין לבמה את חברי פרופסור שאול שטמפר. שאול ידוע לנו בקהילה האקדמית של מדעי היהדות בתור היסטוריון של התרבות היהודית המזרח אירופית, שקד על תולדות הישיבות הליטאיות, כמו גם על נושאים הקשורים גם לשפה, גם לדמוגרפיה, גם להגירה, ומעין איש אשכולות של תולדות יהודי מזרח אירופה במאות ה-16-17 עד המאה ה-20 ואפילו עד ה-21, נדמה לי אפשר להגיד, גם פעילה לא מעט זמן שמה במזרח אירופה ברוסיה, וכבוד הוא לי להציג אותו. לא תשמעו ממני דברי תבונה וחוכמה כמו אלי, אבל רציתי רק לומר כמה מילים במעמד זה. ניסיתי קצת לחשוב מה המשמעות של שעה זו. הרי בסך הכל, כל כך הרבה זמן היה תכנון הכנס, ארגון, מציאת מקורות, מציאת המקום, מציאת האנשים, ולא יכולתי לחשוב על חג אחר בשנה היהודי שכל כך דומה לכנס כזה כמו חג הפסח. מנקים, מסדרים, בודקים, הכל הולך לקראת ערב ליל הסדר, והנה ליל הסדר מגיע. מבחינה זו פרופסור שיינטוך הוא כמו בעל הבית שמזמין את הציבור, מושיב את כולם, אומר קידוש ופותח, ואז הערב הולך והולך, והילדים כבר לא יכולים להחזיק מעמד, לא לכל אחד יש כוח, ויש אנשים שיודעים שעוד מעט יצטרכו לעשות את הכלים, לסדר את השולחן, אבל לא רוצים להיפרד, רוצים עוד כמה דקות, יושבים ושרים, ואז לקראת הסוף, אפילו כשכבר הגיעו לסוף, עדיין שרים שיר נוסף, חסל סידור פסח. ומה אומרים בסוף ליל הסדר, אחרי כל כך הרבה מאמצים? אומרים, כמו שזכינו לסדר הזה, כך נזכה גם כן לסדר הבא, ולציין עוד דברים גדולים וחשובים. אבל לפני שנגיע לעשיית הכלים, רציתי דבר אחד לעשות, אני צריך את עזרתך, קרי. את יכולה לגשת דקה? פרופסור שיינטוך הגה את הרעיון, עשה את כל העבודה. התרומה שלי הייתה שאני שלוש פעמים חתמתי ואמרתי שאני מאשר. חוץ מזה, אני לא חושב שעשיתי שום דבר. אבל בנוסף לפרופסור שיינטוך, קרי עבדה, ואצלה לא היה לא יום ולא לילה. אז אני רציתי להגיד בשם הקולגיום, אני חושב גם בשמכם, קרי, לפחות את לא צריכה לחפש פרחים לשבת. תודה לכולם, תודה.
תודה רבה, שאול. עכשיו, כפי שאמרתי, בחלק הזה אני עומד לפנות אליכם, בקהל, להגיב, להעיר, להציג, לשאול, להציע, כל דבר שעולה, כמובן בקצרה, כיוון שיש פה הרבה אנשים ולא רוצים להיות פה כל הלילה. כזכור לכם, יש גם הופעה אומנותית בשבע וחצי. אבל לפני שאני פונה אל כולם, אני רוצה בראש ובראשונה לפנות לרחלה הגר הלר, שבשם הקהל רוצה גם להגיד מילה או שתיים לידידינו יחיל. יותר ממילה או שתיים, במקרה הכין אותי מראש. תודה לך, פרופסור יחיאל שיינטוך, מייטיירה ונלידה יחי אל מורי ורבי. תודה. רגע לפני סוף הקונפרנס, ברצוני לומר כמה מילות תודה והודיה. אתה הרי סגי נהור, אין לי כרגע שום ציטט תחת ידי. בכנס זה שנמשך 5 ימים, שפעת, השפעת, היה יכול להיות עוד יום, שפכת וזרקת אור כזרקור. זאת עוד לפני חג לא פסח, חג האור הקרב ובא. העמדת יחיאל תלמידים הרבה. הם אולי לא רואים בך אבא או סבא, ואולי כן, איני יודעת. נתת תפקיד, רול, בכנס לרבים מהם, ולרבים מהקולגות שלך, העוסקים אף הם בנושאים הקרובים ומסורים ללבך. עד למושב האחרון, לא זה של הנעילה של הכנס, לא היית פיזית על הבמה, על הבימה. ישבת באילם בשורה האחרונה. כולנו ראינו וחשנו את הריכוז שלך. כמו כן, כולנו יודעים באמת מי הוא זה ואיזה הוא שמשכו בחורטים מאחורי הקלעים. מי הוא היורה במערכה הראשונה והאחרונה. יודע אתה לבחור בצוות האנשים היועצים לך ומקיפים אותך באהבה. למשל, קרי, למושל. האינטרס שלהם פוגש את האינטרס שלך, ואתה נותן ונותן ונותן. זוהי תכונה של, ואני מצטטת את שירה הידוע של נעמי שמר, שכידוע יצא לאחרונה ספר בשם מדרש נעמי, לא מדרש איציק, אנשים טובים באמצע הדרך. סוף ציטוט. אני בתקווה כי בקרוב ראשי האוניברסיטה העברית יהיו נאורים ויגלו נאורותם ברבים, יסתנברו מרוב אור ויחזירו את הקתדרה, החוג ליידיש, למרום מקומה. זה עולה לך בבריאות. תודה אישית לך על כך שאפשרת לי להבין בכנס בערך 70% בינוני כזה, מכל מה שנאמר בשפת האם של אמא שלי, מיינה מאמה ומיינה אבא שלי, פוטר, תתניו, אריה זיכרונו לברכה ושרה הגר שתחיה. 70% גם זו לטובה. לפני כשנתיים, בזמן השביתה, לימדת אותי טלפונית את כללי הכתיב ביידיש. זה לקח לי, לא יודעת אם מרים טרין פה, קצת יותר ממחצית השעה. אפשר, שעה פלוס. ולך, קרי, הנושאת בעול, בכיף, באהבה, מתגרויסה הנועה, ויוצקת מים על ידיו של יחיאל שיינטוך, מגישה אני לך בשם אמא, בשם ידיד המשפחה, ואוהב השפה היידית, אריה שמיר,
שאין לי מושג איך יש לכם כוח לשבת פה כל כך הרבה שעות, ובשמי, צרור של רקפות. אין לי מרגרט קלח. רקפות אדומות, צעירות, אבל מפלסטיק. ישראבלוף, פקזוחה. אתם יושבים שם בקומה 5 בהר הצופים, בחדר קטן, צר וחם, אפילו לא חמים, גם ביולי ובאוגוסט. ואסור שם להשתמש במים. אז קרי. ברגע המכריע. מה? שועד הקוליסות. ואם באור פתחתי, אסיים באור השמש. סינונים חמה. אני מתכבדת להגיש לך, יחיאל, ענף של חמניות, תוצרת סין, וכפי שכתוב, פרי ארצנו. בטוחני שעוד רבים אומרים לך מאום קדליבה, קרויסה דנק, פיל דנק. החמנייה הגדולה, לך טובה, הרעיה המלווה תמיד, הנהגת המתמידה. ולך אחרון אחרון חביב, מה שנשאר מהענף, שיריים. החמנייה הזו מסמלת עבורי את השמש, ובמקרה שלנו ראינו איך אור החמה ואור הלבנה ולוויינים אחרים מסתדרים היטב, ואין מלכות אחת מתקנית בחברתה. הרי זהו תיקון מימי בראשית. כל הכבוד לכל העוסקים במלאכה, ירבו כמותכם בישראל. שבת שלום, פראי לחנוכה, בשם אמא, שרה, רחלה ואריה. אפשר להגיד שתי מילים? אפשר להגיד תודה? המיקרופון ישנו? המיקרופון כן. תודה רבה, רחלה. טוב, אני חייב לענות לג'סטה כזאת בלתי צפויה, ואני יכול להגיד רק דבר אחד, באמת אין לי מילים, תודה. עכשיו הגיע תורכם, אחרי שהייתה לכם כל כך הרבה סבלנות. זכות הדיבור לחברי הקהל, מי שירצה. אבקש רק שכל אחד יזדהה. שמי יוסי כיסלב, אני עוסק בתרגום, אני נמצא כאן מהיום הראשון של הכנס. היום בצהריים הזדמן לי ללוות אותך, פרופסור לדרנדלר, על השביל פה, ודיברנו על כך שאולי יום אחד נוכל להתגאות בכך שהשתתפנו בכנס, בכנס יידיש, כעבור 100 שנה מצ'רנוביץ. אני חושב שחובה על האוניברסיטה לקחת על עצמה, כיוון ששום גורם בישראל לא ייקח על עצמו את הדבר הזה, לא שלטוני ולא גורם תרבותי אחר, לקיים כנסים כאלה לפחות פעם בעשור, ולא לחכות עוד 50 או 100 שנה לכנס הבא. אולי זה קצת נאיבי במציאות שלנו לומר דבר כזה, אבל אני חושב שזאת חובה קדושה להמשיך לעקוב אחרי המצב של יידיש ולתת לעצמנו לפחות פעם בעשר שנים דין וחשבון מה קורה, מה נעשה במחקר ובמחקר
בכלל בשמירת החיות של השפה הזאת והתרבות הזאת. ותודה גם אישית באמת לכל הצוות המופלא שעסק פה במלאכה הזאת, היה מאוד מעניין, ממש מרתק ונפלא. תודה. תודה. Hey, Shava Zucker from America. A dank koidem in versteht sich hab a neue gehad bin alle sessions bin treffen sich mit neue freind alte freind aber ob ich meg geb ma bissla weiß an eize oder a bissel kritik das was hat mir eus gefällt da und ob mir macht noch einmal zusammenkum halt ich als mir wollt gedacht a bissel reden wegen der zukunft. Es wollten gedacht sein, Sessies, öfter Leuten Land, wo Menschen kennen sich zusammenkommen. Ich allein kann ich haben kein größer Speuer für Eretz Israel. Aber ich halte es, das ist ein Ort, wo es kommen sich zusammen Menschen, wo es haben ein Interesse in Jiddisch von der ganzen Welt. Und wir wissen, dass Jiddisch ist in einer schweren Matze und wir sind in Zores und also in weiteren. Wo kann man herumreden, die Sachen, den Efter prüfen, etwas tun, planieren? Haben etwas a Seder Ayom auf La Habe? Und ich meine, es wird bei ihm verfällt a Gelegenheit da. Und ich hoffe, es auf weiter wird man das nehmen in Betracht. Mein Name ist Yitzhak Luden, ich bin der Redaktor von dem zweichadoschen Schrift Lebensfragen. Ich bin voll mit Isbales. Ich will nicht benutzen, kein schöner Red. Ich will nur mit den zwei Wörtern ausdrücken, mein voller Isbales für die Organisierung, bei dem Eufen, wie es hat geklappt, die deutsche Konferenz. Und als es gewähnt, die breitstmögliche Herumnehmung von dem breiten Diapason von Problemen und Themen, was wir können decken in einer Konferenz von Leute vier Tage und soll herumnehmen 100 Jahre Jiddisch. Und von deswegen will ich sich erlauben, ausdrücken meinen Wunsch. Ich habe nicht keine Kritik, ich will nur wünschen, dass das, was hat gefällt, eine von den Sachen, was haben gefällt, oder vorsetzen dem Gedanken von Shever Zucker, als wir sollen kennen, oft durchreden die Probleme, die brennenden Probleme. Und was es mir gefällt auf der Konferenz, und ich lege vor, und ich wünsche sich, als das soll sein in der 90er Zukunft, wir sollen reden wegen der jüdischen Presse in die 100 Jahre, weil ich meine, dass die Presse spiegelt ab, der Matze von der Entwicklung, dem Aufblü und die Schkie und die alle Wettigen und die Frieden und Leiden von dem jüdischen Loschen und von der jüdischen Kultur in die 100 Jahre und der Ricker, was interessiert in uns in den letzten Jahren, wie er soll mit dem Aufleben und wieder reinblasen neue Keuche und neue Energie in Jiddisch, in der jiddischen Kultur und in der jiddischen Presse. A danke euch, Freund Professor Scheintuch und euer Freude, für Gott das Sach mir eingelegt, euch zu helfen, uns zu helfen und euer ganzen Kollegium, Berosch mit Karen Friedmann. Und a danke euch allen. שמי אמנון בירמן, ואני פיזיקאי במקצועי, אבל כימיה יש לי מיידיש. ומאוד נהניתי מהרצאות במשך ארבעת הימים, והעיקר יותר מהרצאות היה לשמוע יידיש, כן, שכבר הרבה שנים לא שמעתי אותה. ורק יש לי הערה קטנה אחת לגבי הצגת הדברים, ש
בתקופה שלנו יש מה שנקרא מצגות, וחבל שלא נעשה שימוש רב יותר במצגות, כי חלק מהדברים שממיינים, מציינים, מספרים, כשרואים את זה במצגת, זה הרבה יותר קל לזכור את זה, כל מיני דוגמאות וכולי. אבל עוד דבר שמאוד עניין איתי, זה היה השיחות עם האנשים. שוחחתי עם האנשים, וכל אחד יש לו סיפור מדהים איך הוא הגיע ליידיש. יש כאלו ששמעו את זה בבית הוריהם, יש כאלו שלא שמעו, ומעניין לשמוע את הסיפורים של האנשים. וצריך באמת איזשהו עניין מיוחד ביידיש בכדי לבוא לכנס כזה של ארבעה, כנס מרתק כזה של ארבעה ימים. ורוב האנשים פה מזכירים לי איזושהי בדיחה על סיפור שהמלמד מלמד את הדרדקים בחיידר, מלמד אותם על עופות טמאים. והוא מונה אותם אחד לאחד, וכשהוא מגיע לדוכיפס, אז קופץ אחד הדרדקים ושואל, רבי, ווסיס דוכיפס? הרבי שלא יודע בדיוק, רבי יש גינו ווסיס זה הדוכיפס, הוא כתראה אם שתמשיג לפיש. אז התלמיד מקשה ואומר, אוי פזוית, ווס טיטר סווישן דה אויפס, זוג דה רבי, או, דוסיס העם שיגרס. זאת אומרת, כל אחד פה יש לו איזשהו משיגס ואהבה ליידיש. ואני רוצה להודות למארגנים על הכנס המופלא הזה. לייבל בוטוויניק, קומפיוטר מנש ויידיש השייבר. חבזר הנוער גהת, בגריסטי אורגניזירר קס, die was haben geholfen, die was sind gekommen, die Akademiker, was haben gegeben sehr interessante Lektions. Ich bin maskin, das was Sheva gesagt und Yitzchok Ludin haben gesagt, als man darf reden mehr tachlistige Sachen, aber kolle kavod von dem, was ihr heute getan. Eine Sache, was ich will je, sich teilen mit euch, ein Computermensch, was ich bin, Nächten habe ich gedacht arbeiten, ich habe nicht gekannt kommen, aber ich habe sich verbunden durch das Internet, zu der lebendigen Transmission von den Lektions, und ich habe sehr neu gehabt, und von dem darf man euch begrüßen. Ich gehe euch, und wir sollen sich nicht sehen in 10 Jahren rum, nicht in 100 Jahren rum, jeden Jahr. בשעת המעבר של המיקרופון, ורק בעקבות ההערה הזאת, אני רוצה להזכיר שאחרי סוף הכנס אנחנו נתארגן לספק למי שירצה להזמין, כמובן בתשלום מסוים, דיסק מלא של כל מהלך הכנס, מה שהיה שודר באינטרנט, יהיה גם אפשר בעצם להזמין את זה הביתה, ועל זה תהיו בקשר עם פרופסור שיינטוב ועם קארי. איך הבקומן הביטה פנחווה, בסרייס, מושה דובית חיית, ארצה ז'נוליסט, השרייבה, רויסקלט רביכר, שזה משווה ארצה ליינן, אותה גביתן, איכסו לבליינן, בוסר את גבולת היין זון. מתעלן גרצאי צוריק, אבל כשכיב על ארטיקל עם טרינקפו, צייתי קומן דצאי צזוג קדש, נוך יידיש. כנן זה רבה נשבה קומן. דווקא פר דר קומפרנץ, gewidmet Yiddish, hat sich mir achulen gechulen, ich hab der Herr der Stimme afrage, sog, sie weiß die, noch wem man so kadisch? Gewiss, hab ich gesagt, noch a Teuten, noch a Ptiro, oi was oi, sog auf welchen Wunsch ist das Wort? Kadisch, hab ich kenntet. Auf Yiddish ist das Wort kadisch nicht vorhanden. Weißt du, Verwurz, ob ich wieder der Herr, nein, ob ich verjent wird. Der Pfarr, weil Jiddisch lebt und neutigt sich nicht noch Kaschum Kaddisch,
Jiddisch wird ständig leben, weil Jiddisch ist verbinden mit Jiddischkeit, mit unser Volk. Allerweil soll mein Hulen verwirklicht werden, ich läuf stark in dem. Moshe, du wird Chayat. אני רוצה להגיד משהו, קרי פרידמן. אני פשוט פחדתי שיעבור זמן ולא תהיה הזדמנות להודות לא רק לפרופסור שיימטוך, אבל לצוות שבאמת עזרו, וביניהם ולדיסלב סוקולובסקי, אלעד מואל גודמן, צילה גודרו ויצמן וגליה שאולי. Mendy Kahan, von Jung Yiddish, in auch aber gerade im Kuvet Cezanne Stickel Schittef in dem Konferenz, in dem Jerusalemer Konferenz, es ist vorhin gewesen, in Kuvet, in der Fargenigen, heute im Kursor zu treffen mit Professor Scheintuch in Kerry, Take, in dem beschriebenen kleinen Zimmer auf dem fünften Stock, von dem, wie ist es gewesen, ich verstehe mal der Yiddish Kathedre, wie ich hoffe, als Bekure wird es noch einmal sein. Ich allein bin gewesen als Student dort. In Ost zu sehen, wieso ich mit Asach Willen, mit Weinig Keuches, haben sie ausgearbeitet als einem feinen, gewaltigen, ausgehaltenen Konferenz in Jerusalem für 4 Tage. Für uns, für die jungjüdisch Volontären, die Artisten, was wir vernehmen in dem Publikum, was wir vernehmen sich mit Jiddisch in Israel in den letzten 18 Jahren. Und wir hoffen noch, sich weiter zu vernehmen für ein kommendes Jahr hindert mit Jiddisch. Und du sich zu treffen mit Kollegen, die sind gekommen von der ganzen Welt, von Kalifornien, von Amerika, von der Jingedorf, von Europa, von all meine Tours in Auftiers für Jiddisch. Es gewesen am Chaya, sich zu können treffen, in die Möglichkeiten, sich zu treffen, was es an Konferenz stellt für uns vor. Das heißt auch, als wären eingeladen Poeten und Schreiber, so man kann sich mit sie treffen, weil Jiddisch ist ein kosmopolitisch internationaler Jesch. Es, auf dem kommt auch ein größer Schkeuer von der Jerusalemer Konferenz. Ich danke auch für dem auch. In er dankt auch die Treffungen mit den Akteuren und Artisten, die sie uns gegeben haben, Abine. Und ich hoffe, dass Take Bekurev Mamisch, als wir sollen warten, können arbeiten in Aushalten Jiddisch, in Yisrael, in der Welt. Wir sollen haben mehr Biene, mehr Public Space, wie das heißt, Belaz, für Jiddisch. Ich will auch danken, danken, und wir sollen sich sehen mit freilichen Herzen, Bekurev, Bejomeinu, Omen. Großen Dank alle. Oh, noch einer? Fred. Wo ist der Porwerter, Fredel Freidenreich? Und ich habe schon gedacht, dass ich mich schon לשלוח איזה דף הערכה לכל אלה שהשתתפו, באופן מיוחד אלה שלא יכלו להיות הערב להישאר, וגם לאלה שכן נמצאים כאן ואולי יש משהו יותר להגיד או יותר ארוך או יותר עמוק, וכאן זה קשה לעשות דבר כזה. וגם יש לי רק עוד 10 מילים, השנם שנם דיין, תודה רבה רבה. Thank you very much. זה היה נעים להיות כאן. גרויסן דנק אלה פאר די הורס און
Wünschen und Kritik. Ich will jetzt sich wenden zu Professor Yechiel Scheintuch, was hat zugegeben etliche Wörter. Yechiel, אתה נעזר גם בעזרתה של רותי זקוביץ', נכון? כן. בבקשה. דרמס איז אז הרנדיקה עיר האורס, מהעיר ברוכס, מהעיר וונשן, שבי מן הרוף, הביסל די פרובלמן, עובר מירום בשלוסן, אז אין דר קונפרנס ואת מנשטרד ונג פרובלמן, נור ונג דוס וס אקזיסטירט, אפיידיש, אפיפו מירום דזקן ברנגה צוזמן, ההר כאן ירושלים. In dem Programm steht, dass es wird sein Sikum, ein Resumen wegen der Konferenz. Und ich habe danke zugegriffen, längeren Text. Und ich bete bei Ruti Zakovic, was hat mit mir mitgearbeitet, zugegriffen die zwei Bücher. Vor der Konferenz, was mir am nicht zu spät zu Aros geben. Ein dritter ist Aros Nächten, wir haben mich nicht zu spät reden wegen ihm. Aber in dem Säcken, in der Schmatte mit den zwei Händlach, was wir bekommen, ist voran zwei, es steht Mifzah Prenumeranten, Nummer 1 und Nummer 2. Und wir wissen, als Prenumeranten sind in jene die, was wir bekommen, ein Buch und ein Zorn für ihn noch Eider, erscheint. Lehend Gutiber hat die zwei vorschlagen. Und ich kann nur sagen, als ein Buch, das sind Kinderlieder von Schmuel Zessler, was Dr. Adina Barel hat aufgeklebt und Ruti Zakovic hat übergesetzt. Und wir hoffen, als in einem Monat, zwei oder drei, wird der Buch erscheinen. Und dann sehe ich, das ist ein zweisprachiger Buch, der jüdische Text und gegen ihn der Hebräische. Und ich will nicht über Chazal, das ist geschrieben bei euch in die, Materialien, was ihr dort bekommen. Ich bin sicher, wir haben geprüft, bringen die Übersetzungen und den Mocker in verschiedene gesellschaftliche Treffungen. Und es ist nicht gewähnt, kein ein Mensch, was ist nicht gewähnt, ist Spoil von der Übersetzung von Ruti Zakovic auf Hebräisch. Der zweite Buch, das sind die Dämonologen und Dialogen, was ihr heute gehört habt. Und mit der Pesatzugob, dieselbe Sache, eine zweisprachige Ausgabe, wir haben schon übergesetzt alle Monologen und Dialogen, ihr einige habt ihr gesehen auf dem Ekran. Und euch der Buch wird erscheinen, מן הסתם עם גיכן, עם הפורמונטן, ואיך דורטן, עוד רותי זקוביץ' גהופן, הוא איבר גזצת, ויש דף צוזי. הסבט איך בעיר זולן, אין דוסו שיחוב צוזוגן, והרזומן, פונות הדר קופרץ. שאמרת, אז אני חייבת להגיד שלא הייתי יכולה לתרגם ללא התרגום המילולי שקיבלתי מיחיאל, והתרגומים היו עבודה משותפת, שזה יהיה ברור. ועכשיו ההרצאה, הרצאת הנעילה של פרופסור שנטו. יידיש חי מת או מת חי. אחד, מושג הקולקטיב בחלל והקולקטיב בזמן. אף על פי שלשפת יידיש ולתרבותה לא הייתה מעולם מסגרת מדינית ומסגרת פוליטית לאומית. היא הופיעה בשנות ה-20 של המאה שעברה ברשימת המדינות המשתייכות לתנועת הפן קלאב העולמית, ארגון המשוררים, כותבי המסות והפרוזאיקנים בעולם. תנועה שנוסדה בלונדון ב-1921 כדי לקדם את הידידות בין סופרים מכל האומות. ספרות יידיש עלתה ושגשגה במאה ה-20 ופיתחה, בלי מסגרת פוליטית תומכת, מערכת ענפה של יצירה
בתחומי תרבות נרחבים ביותר. ספרות יידיש ותרבותה הן עד היום מערכת שמצד אחד מחוברת דרך החוגים שומרי המצוות ויוצאי חוגים אלה למקורותיה של התרבות היהודית העתיקה, ומהצד האחר היא מחוברת לתרבויות העולם של המאה ה-20. יידיש הייתה מחוברת לזהות העצמית היהודית של היהודי המודרני עד לשואה משני כיוונים. מצד אחד, כמורשת אבות של למדנות שעברה מדור לדור ומקורות עתיקים, כפי שמתבטא למשל בזיכרונותיו של הסופר והעיתונאי אלי ויזל, מהצד האחר, כהתייחסות לעולם המודרני ובניסוח של התגובה היהודית העכשווית אליו ביצירות ספרות, פובליציסטיקה והומור, עיתונות, תיאטרון ותחומי תרבות נוספים ששילבו את האדם היהודי במאה ה-20 ותרבויות העולם. פרץ היצירתיות הזאת ביידיש, שלא נפסק גם לאחר מלחמת העולם השנייה למרות השואה, נמשך גם במחצית השנייה של המאה ה-20. לדוגמה, בדידי ועובדה. בשנת 1985, בשנת שבתון שעשיתי בקליפורניה, בעיירה אוניברסיטאית קטנה, 350 קילומטר צפון מזרחית לסן פרנסיסקו, לימדתי באוניברסיטה במחלקה לספרות אנגלית, קורס על תקן World Literature, ספרות העולם. קורס על כתבי הסופר היידי חיים גרדה בתרגום לאנגלית. כאשר הצעתי לראש המחלקה את הקורס הזה, טענתי שספרות יידיש היא אולי ספרות העולם האמיתית, הספרות האוניברסלית ביותר, כי היא נכתבת בחמש יבשות. הרומן של חיים גרדה תורגם בזמנו לאנגלית, והדיון בספר בקורס הזה נסב על הווי המזרח אירופי של ישיבות המוסר והמסגרת הישיבתית בכלל. למסגרת זו קראנו באנגלית The Academy of Law, מעין אקדמיה יהודית למשפטים, בעלת משמעויות אוניברסליות, על דמויותיה וסביבתה החברתית, עם הדילמות והקונפליקטים הכלל אנושיים הכרוכים בכל אלה. כיום זוכה שפת יידיש ותרבותה לעדנה באוניברסיטאות בארץ ובחול, אבל לא רק בהן. אין ספק שיידיש חיה בימינו במספר צורות, אשר מעידות על קיומה של אנרגיה רוחנית המפעמת בקרב ציבורים הולכים וגדלים בדורות האחרונים. זאת אף על פי שב-65 השנים האחרונות אומם קיומה ברשות הרבים. תפוס כיום 10 ישראלים ברחובות תל אביב, חיפה או ירושלים ובקש תגובות אסוציאטיביות למילה יידיש. למרות כל המגוון של אוכלוסיית שלוש הערים, צפויות מספר תשובות סטנדרטיות משותפות. שפה, שפה של זקנים, שפה של ניצולי שואה, בדיחות, שלום עליכם, יצחק בשביס זינגר, לשון החרדים, חווה אלברשטיין וכיוצא באלה. השערתנו היא כי ברחוב הישראלי אין שמץ של מושג על היקפה הנרחב של התרבות היהודית הזאת. מתוך 6 מיליון יהודים שנספו, כ5 מיליון היו, לפי אומדן, דוברי יידיש. לפיכך יש להגיד שיידיש לא מתה, יידיש נרצחה, ולא רק היא. גם מוסדות התרבות שלה הוחרבו בכוונת מכוון. מבחינה זו יידיש היא גם מת חי וגם חי מת. כפי שאחדים מסופריה, ניצולי השואה, מרדכי שטריגלר, יצחק קטנלסון, קצטניק ואחרים, הכריזו על עצמם. יידיש חיה בתוך התרבות העברית והשפה העברית, אף כי חלק גדול של נושאיה, כולל לפי אומדן כ-1,200 מסופריה, הושמדו בעודם במלוא פריחת יצירתם. יידיש היא מת חי, כי כפי שנסביר להלן, היא חיה עד היום לא רק אצל ניצולי השואה, אלא גם אצל צאצאיהם וגם אצל יהודי התפוצות שלא חיו באירופה בזמן מלחמת העולם השנייה. אולם צורת חיים זו של יידיש היא לרוב, אך לא לגמרי, צורה של קיום פסיבי, תת-הכרתי, ואף מודע למחיצה במתכונת של זיכרונות, של זכרי מגעים עם אספקטים שונים של תרבות זו בילדות, משקעים שלא זכו לפיתוח במהלך הביוגרפיה הרוחנית של הנושאים אותם. הקיום הלטנטי הזה של יידיש, מטען פסיבי, שעדיין קיים אצל רבים רבים מבני העם היהודי בדורות האחרונים, כולל הדור הצעיר והצעיר יחסית בימינו, הוא קרקע פוריה וחיונית למחנכים, לפסיכולוגים ולפסיכיאטרים. זהו מטען תרבותי ולשוני כפו, אשר מסגרות חינוכיות המעניקות השכלה, מסגרות פורמליות ולא פורמליות, מפשיר אט אט ומעשיר את נפשו של היהודי המודרני, אשר לעתים קרובות לא מודע למטענים הפסיביים האלה שהוא נושא עמו.
אין ספק שגם אחרי מלחמת העולם השנייה המשיך היידיש לחיות, גם בתוך מערכות החינוך בחמש יבשות. היטלר ועם ווטן ועוזריהם לא הצליחו לדכא את העוצמה הרוחנית שאנו מכנים בשם יידיש, אשר מחוברת תמיד למקורות העבריים, לתלמוד תורה, לבית הכנסת ולאופי הדו-לשוני יידיש-עברית של יהדות מזרח אירופה. חלק מנושאי תרבות זו הספיקו בסוף המאה ה-19 ובתחילת המאה ה-20 להגר במיליונים אל המערב ולארץ ישראל ולהקים מערכות חינוך ביידיש, עיתונות ביידיש, שידורי רדיו ביידיש, תיאטרון יידי, ספריות, בתי ספר וארכיונים הפועלים עד היום הזה. פעילות שבה משתפים פעולה החי המת מקרב שארית הפליטה והמת החי מקרב צאצאי יהדות מזרח אירופה בתפוצות. בימינו לא מדובר עוד כבעבר באיזו תחרות בין יידיש לעברית. עד רבה, כפי שטען דוב סדן בתולדות לשון יידיש ותרבות יידיש המודרנית, כאשר העברית בשפל המדרגה, גם יידיש כך. ולהפך, פירושו של דבר שאין אחת מהן משגשגת על חשבון חברתה, אלא נהפוך הוא, או ששתיהן עולות מעלה-מעלה במבנה הזהות היהודית, או ששתיהן קוראות ונופלות מטה-מטה יחדיו. בהחלטה מודעת עסקינן, אם לוותר על תרבות אחות בת כאלף שנים, שהיא חלק אינטגרלי של מבנה הזהות העצמית והיהודית, או לאמץ תרבות זו ולטפח אותה כמקור להעשרת תרבותינו, שהרי מעלין בקודש ואין מורידין. כך אמר יחיל פיינר, הוא יחיל דינור קצטניק, עברית היא לשון הקודש, יידיש היא לשון הקדושים. שמעתי זאת מפידורית שריר בשמו של קצטניק. מערכת כיוונים חדשים ביקשה לשאול אם יידיש חיה או מתה. ובכן, תלוי את מי שואלים, ותלוי איזה משקל מבחינת בניית הזהות היהודית מקנים ליידיש ולתרבותה. הטענה שיידיש מתה מוטעת ומטעה. דרכי הקיום והחיות של יידיש רבות ומגוונות הן. יידיש חיה בתוך השפה העברית גם מבחינת אוצר המילים וגם מבחינת התחביר. היא חיה בקרב משפחות יהודיות ועוברת כשפה מדוברת מדור לדור במידה כזאת או אחרת של הצלחה. היא חיה בזכרי שפה, מנהגים ותרבות שנספגו בילדות. היא חיה באוניברסיטאות ברחבי העולם ובארץ ומאז שנת 1966 גם במערכת בתי הספר התיכוניים בארץ. היא חיה ברחוב החרדי ולא רק במאה שערים וכן בברוקלין בארצות הברית. היא חיה גם באינטרנט, אחד מאמצעי הקומוניקציה המודרניים ביותר. היא חיה בקרב אנשי שארית הפליטה וסופריה שהקימו מיד לאחר השואה ועד היום חטיבה תרבותית נרחבת ובעלת משקל סגולי באמצעות כתביהם ביידיש על השואה, על העולם היהודי שנחרב ועל ההווה היהודי בארץ ובתפוצות. נזכיר כאן רק אחדים מהם לשם הדגמה. מרדכי שטריגלר, חווה רוזנפרב, סמי פדר, קצטניק, הוא יחיל פיינר עודינו, אברהם ציקרט, רבקה בסמן בן חיים, אלכסנדר שפיגלבלט, שמריהו קצ'רגינסקי, יעקב פרידמן, אברהם סוצקובר, חנה חייטין, ישעיה שפיגל, ירחמיאל בריקס, חיים גרדה, יצחק גנוז. אלה ועוד רבים מהם החיים עמנו המשיכו וממשיכים ליצור ביידיש. אחדים מהם קראו בעצמם משיריהם בכנס הזה. יידיש חייתה ותססה בקרב סופרי יידיש שיצרו תחת שלטון הנאצים ולא זכו לראות את יום השחרור. על אף תנאי ההשמדה הבלתי ישירה והישירה יצרו סופרי יידיש בגטאות, במחנות וביערות קורפוס עצום של יצירות ספרות לסוגיהן. פן זה של התגובה היהודית בשואה היה אליבא דרוכל אוירבך, הסופרת העיתונאית והחוקרת ניצולת השואה, הפן האחר של המאבק היהודי המזוין בשלטון הנאצי. כיום אין ספק שמעול עשרות הכרכים המתעדים את משפטי נירנברג, ניתן להעמיד עשרות רבות של כרכים המתעדים את היצירה היהודית בשואה, בתחומי הציור, הפיסול, המוזיקה, הצילום ומעל הכל הכתיבה הספרותית ביידיש שרובה עדיין מונח
כאבן שאין לה הופכין בארכיונים ובאוספים פרטיים. אדם בן תרבות חי בדרך כלל מתוך זיקה לשני קולקטיבים שעליהם הוא חש קרבה ומהם הוא שואב עידוד. האחד הוא הקולקטיב בחלל, אותו קיבוץ של בני אדם, בני דורו, בני סביבתו הקרובה והרחוקה יותר, שעליהם הוא מרגיש שייך. הקולקטיב השני, הקולקטיב בזמן, מופשט יותר, והוא אותו קיבוץ של בני תרבות מזמנים אחרים, מדורות קודמים, שאיתם היה רוצה להיפגש ברוחו, ועליהם היה רוצה להשתייך, עד היכן שידיעתו, השכלתו וזיקתו משיגות. התמורה הגדולה והרדיקלית שהתחוללה ביחס אל יידיש ותרבותה בעם ישראל לאחר מלחמת העולם השנייה, הייתה תמורה בסטטוס של תרבות זו. לפני מלחמת העולם השנייה היא חייתה בקרב נושאיה, אותו קולקטיב בחלל שחי ויצר את תרבות יידיש באירופה בתוך קהילות קיימות. לאחר המלחמה, מי שנרצחו נושאיה הפכו לשון יידיש ותרבותה במידה מסוימת לנכס תרבותי של קולקטיב בזמן, והיחס אליהן נעשה תלוי הקשר, תלוי בעומק הפרספקטיבה ההיסטורית של הדורות האחרונים. פרספקטיבה היסטורית זו התקצרה מאוד בימינו, בעתיו של מתן גט כריתות לגלות ולערכי התרבות שנוצרו בה במשך כ-2000 שנה, על ידי מה שנקרא המהפכה הציונית, ובעקבות תהליכי סקולריזציה, חילון והתבוללות מרצון במערב. משקלו של הקולקטיב בחלל במבנה הזהות העצמית היהודית עלה, ומשקלו של הקולקטיב בזמן ירד פלאים. האיזון הופר והקולקטיב בזמן נזנח. 2. 100 שנות יידיש, 1908 עד 2008. מי שמתעניין בתשובה על השאלה יידיש חי מת או מת חי, מצא אולי תשובה חיה לא תיאורטית בארבעת ימי כנס זה, וכן בספר הכנס שהופיע, כך אנו מקווים, בשנת 2010. האדם היהודי המודרני בימינו, בעל הפרספקטיבה ההיסטורית המקוצרת מאוד, חי בתוך מסכת רוחנית שהוצבה על ידי החינוך שקיבל ורוח הזמן שספג. תכונת הפוליגלוטיות שאפיינה אותו בדורות הקודמים נחלשה בדורות האחרונים מאוד. התמורות שחלו במעבר של לשון יידיש ותרבותה ממעמדה בקרב הקולקטיב בחלל אל המעמד של נכס תרבותי השייך לקולקטיב בזמן הן תמורות חריפות ביותר. הקולקטיב בחלל היה מרוכז בערים ובעיירות אשר בהן היה גם מבחינה פיזית מגע קרוב בין חברי הקולקטיב, ואילו ליידיש ולתרבותה כשייכת לקולקטיב בזמן יש בעיקר מעמד מופשט אבל בעל משקל רב ועומק חווייתי. יידיש בימינו היא חלק מתרבות דו-לשונית, אשר הוויתור עליה מסיבות היסטוריות, תרבותיות ופסיכולוגיות מגוונות הביא עוד בטרם מלחמת העולם השנייה לשבר עמוק בזהות היהודית. את התוצאה של מכלול התמורות האלה אנו חווים בימינו באי נחת גוברת. מספיק להקשיב בשנים האחרונות לרדיו ולקרוא בעיתונים את השיח הציבורי בענייני חינוך, זהות ותרבות כדי לקבל מושג כיצד נפלנו מאיגרא רמא לבירא עמיקתא של לימוד מושגים בעל פה כדי לחזק את הזהות היהודית אצל תלמידי בתי הספר. בכנס ירושלים נעשה ניסיון לעקוב אחר סימני החיות של יידיש בבניית הזהות היהודית בימינו כתת מערכת תרבותית הזוכה לעידוד מקרב אוהביה ולומדיה מצד אחד, לתמיכה אוהדת אך מהוססת מצד האקדמיה, ואף ליחס אדיש אך חיובי כביכול מצד מוסדות לאומיים ונציגי הציבור במדינת ישראל. ההיענות המסיבית בחברה הישראלית להזמנה להשתתף בכנס, בכנס זה, יש בה כדי להצביע על הצורך הרגשי והאינטלקטואלי המקנן בנפשם של בני הדור שלנו, מבוגרים כצעירים. 3. יידיש ותרבותה כציוויליזציה שטרם נתגלתה. לא נגזים אם נאמר שיידיש ותרבותה הם טרה אינקוגניטה בקרב הציבור הרחב. זאת פרט לחוגי חוקריה, לומדיה ומוריה,
ופרט לחוג היחיד בעולם לשפת יידיש וספרותה, שהעניק תוארי BA, MA ודוקטור מאז שנת 1951 ועד שנסגר במצוות הערך העליון של חיסכון בשעת מצוקה כספית. צו זה של חיסכון גבר על מה שנובע מעצם הגדרתה של אוניברסיטה העברית, המחויבת לכלול לתוכה קודם כל את האוניברסום של תחומי המחקר והוראה במדעי היהדות, לא רק על הנייר אלא בפועל, וכך אכן היה עד 2008. כנס ירושלים עוד נהנה מהפעילות האינטנסיבית והמגוונת של המחקר וההוראה בחוג לשפת יידיש וספרותה באוניברסיטה העברית במשך 59 שנים, ויוכיחו זאת 21 ממשתתפיו, תלמידים בעבר הרחוק והקרוב של חוג זה, וביניהם דוקטורנטים, דוקטורים ומרצים רבים. הצעירים שבהם הם חלק מהעתודה שהחוג לשפת יידיש וספרותה הכין כדי להמשיך את המחקר ואת ההוראה בתחום של לימודי יידיש ב-35 השנים הבאות לפחות. לפחות באקדמיה יידיש חיה ותחיה, כך גם בבתי ספר תיכוניים נבחרים ובמסגרות לא פורמליות, ובוודאי אצל יהודי מזרח אירופה וצאצאיהם ברמות שונות של פסיביות או אקטיביות. פוטנציאל החיים של שפת יידיש ותרבותה הוא אפוא גדול מאוד. בדנמרק ושוודיה, שתי מדינות עם אוכלוסייה של 4-5 מיליון תושבים, מדברים דנית ושוודית, ואין איש מעז לטעון ששפות אלו מתו. האומר כי יידיש מתה צריך להביא בחשבון שלפי אומדנים משנת 2005 חיים בעולם בימינו בין 2-3 מיליון דוברי יידיש. אסמך אומדן זה החליטה חברת גוגל לאחרונה להכניס שירות תרגומים מיידיש, וכך הם טוענים. יידיש נתפסת בעיני רבים כשפה היסטורית וארכאית, אולם יש עדיין מאות אלפי אם לא מיליוני אנשים שאצלם היא עדיין שפת הדיבור העיקרית. יידיש צורפה אפוא על ידי גוגל לשפות חיות רבות המדוברות בעולם שיש להן תרבות כתובה משלהן וביקוש לתרגום מהן עבור דוברי שפות אחרות. בכך פסק הרב גוגל כי יידיש חיה. השבוע ערך יידיש בוויקיפדיה באנגלית ובעברית. אחד המאמרים מאירי העיניים העונה על השאלה אם יידיש חיה או מתה ולשאלה המשתמעת מכאן ואם היא חיה מתי תמות, הוא מאמרו של הסוציו-לינגוויסט היהודי-אמריקאי פרופסור שיקל פישמן, שפורסם באוגוסט 2007 בשבועון הניו יורקי ביידיש פורוורד. תחת הכותרת ויפל רדרס מוזה לושן פרמוגן כדי צובלייבן הלבדיקר. כמה דוברים נחוצים לשפה כדי שתישאר בחיים. במאמר זה מעמיד פרופסור פישמן במרכז דיונו סקר מקיף על הקשר בין מספר דובריה של שפה כלשהי לבין הסיכויים לשרידתה במאה ה-22, וקובע כי כ-50% מכל השפות שבעולם מדוברות על ידי 1,000 דוברים או פחות, ולכן הן, כהגדרת הסוציו-לינגוויסטים, שפות שבסכנת החדה. יידיש רחוקה מזה מרחק רב. ניתוחו של פרופסור פישמן את השאלה בכללותה מאיר באור בהיר את הישרדותה של שפת יידיש, במיוחד בעידן המודרני, שבו הקומוניקציה הבין-אישית מעוצמת על ידי החידושים הטכנולוגיים המשוכללים כטלפון נייד, ווב קאמרה, קלטות וקומפקט דיסקים, אינטרנט מהיר וכיוצא באלה. כניסת יידיש לעידן הקומוניקציה באינטרנט כבר הניבה תוצאות ממשיות המאפשרות לכל המעוניין ליטול חלק לא רק בקולקטיב שבחלל על פני כדור הארץ כולו, אלא גם להתחבר בתוך שניות לחיי הנצח של הקולקטיב היהודי שבזמן, מעבר למחיצות גיאוגרפיות, פיזיות ופיננסיות. המחקר בין הרצוי לכל מי המתעניין בלשון יידיש ותרבותה, ובין המצוי לו, מצטמק בימינו בצורה דרסית. כנס ירושלים הוא ניסיון להמחיש לקהל הרחב, שאינו מצוי עדיין בכל המתרחש בימינו במחקר, בהוראה ובעשייה הרבה סביב לשון יידיש ותרבותה, ולו חלק קטן מחיותה של תרבות זו. בכנס אנו מבקשים לחשוף את שורשיה וחומות ביצוריה של יידיש כנגד רוחות הקוסמופוליטיזם והדקונסטרוקציה של זהויות תרבותיות ייחודיות, מחיצות המגינות עליה ומאפשרות את פיתוח הפוטנציאל הטמון בה. ראוי להזכיר שבאוגוסט 2009 הופיע כתב העת מזרח, יידיש הלימודים,
בשלוש שפות, יידיש, רוסית ואנגלית. במבוא הדגיש העורך בוריס בר קוטלרמן מאוניברסיטת בר אילן כי בפרסום זה שהוא שנתון אקדמי המוקדש לחקר יהודי המזרח במזרח הרחוק הרוסי, בסין, ביפן, בפיליפינים ובמדינות אחרות של האזור, שפת יידיש מקבלת בחזרה לאחר שנים ארוכות את מעמדה כשפת מחקר במדעי היהדות. זאת לאחר שבמאה ה-20 היא הייתה בצד הרוסית והאנגלית אחת משלוש השפות העיקריות בתחום זה. בעשרות השנים האחרונות, בעיקר לאחר מלחמת העולם השנייה, יש להדגיש, הצטרפה העברית לשלישייה האמורה. פירות הפעילות המחקרית והלימודית של החוג לשפת יידיש וספרותה באוניברסיטה העברית מאז 1951, בראשות שניים מגדולי חוקריהן במאה ה-20, פרופסור דוב סדן ופרופסור חונש מרוק ותלמידיהם, הפכו את המחקר וההוראה ביידיש ובעברית לאחת התרומות המשמעותיות כיום ביותר למחקר במדעי היהדות. חטיבה אקדמית זו, שהצטרפה בזכותם לשיח ברשות הרבים בעברית על יידיש ותרבותה, באה לידי ביטוי בכנס הזה, אשר בו, לצד מרצים וחוקרים מארצות הברית ואירופה, הגישו גם מוריו ובוגריו של החוג ליידיש, לקהל הרחב מפירות שקדנותם במחקר ובהוראה במשך המחצית השנייה של המאה ה-20 באוניברסיטה העברית בירושלים. ועל כל אלה, חקר לשון יידיש ותרבותה משתלב בימינו בתחום של מחקר והוראה במדעי היהדות, שעד שנות ה-90 של המאה ה-20 לא זכה לתשומת הלב הראויה. תולדות תרבותם של אנשי שארית הפליטה, תחום זה הוזנח עם מחמת קוצר השגתם או ידיעתם של נותני הטון במחקר ובלימודי השואה, ואם מתוך תפיסות סטריאוטיפיות את אנשי שארית הפליטה כאבק אדם, חדלי אנרגיות יצירתיות או קישורים לחיים מחודשים. חקר תולדות תרבותם של אנשי שארית הפליטה הוא עדיין בחיתוליו, ותרומתם לחברה הישראלית בכלל ולספרות יידיש ותרבותה בפרט עדיין ממתינה להתייחסות הראויה בהוראה ובמחקר. כנס ירושלים ייחד לתחום זה מספר מושבים ושילב בהם חוקרים ויוצרים במדעי היהדות שהם עצמם ניצולי השואה. למשל, הרצאת הפתיחה של פרופסור דוד הלבני וייש, הרצאתו של אליהו סלע סלדינגר על תרבות יידיש בצ'רנוביץ', שיריהם של משוררי יידיש ניצולי השואה שקראו מיצירותיהם, אלכסנדר שפיגלבלט, רבקה בסמן בן חיים ויצחק גנוז, וכן הרצאותיהם של דוב לוין ומרדכי אלטשולר, ושני מושבים שהוקדשו ליצירה היהודית בשואה ואחריה. תודה. אם כך, אנחנו באמת הגענו לרגעי הנעילה של הכנס הנפלא הזה. תודתנו העמוקה לכל משתתפי הכנס, all of the participants from all over the world. A very deep thank you for your cooperation לכל אחד ואחד. כנ"ל גם תודתנו העמוקה, שוב, כפי שאמרתי בפתיחה, למכון ללימודים מתקדמים של האוניברסיטה העברית ולקרן הלאומית למדע. כשם שפתחתי אז בקטע של שיר, אני לא אשיר לכם, אבל היות ורחלה כבר הזכירה את חנוכה המתממש ובא, אני לא יכול אלא לומר כדברי הסיום, שבתור ילד בשלום עליכם פולקשולן וצוונציק in der Bronx, haben wir Flegmir gesungen Yada Chaneke, ein Lied, was heißt Boruch Ate Singt der Tate. Ad היום, אמא שלי שהייתה איתנו בחלק מהכנס הזה, עד היום בהתכנסות המשפחתית שלנו סביב להדלקת הנרות, היא עדיין מובילה אותנו בשיר הזה. בשיר הזה, אם אתם אולי, חלק מכם אולי מכירים,
יש פזמון נפלא שהולך ככה, עם סוג של שאלה, אלטה קלנגן לנגפרגנגן, והתשובה, נין סקלינגט נוחצינד, זינג'טאטה בורחאטה ונכבלייב דיין קינד. השנם דנק ונפרי לכם חנקה. אני רוצה להזכיר לכם שבשבע וחצי אנחנו מתחילים עם ההופעה של יונג יידיש, של מנדי קהן, עם מוזיקה ומופע בידור. ואני גם רוצה להודות למנדי וליונג יידיש על התצוגה הנפלאה שיש לנו בחוץ, שהוא עבד כל כך קשה להרכיב אותה. אז תשארו, ובעוד כחצי שעה אנחנו נתחיל עם ההופעה, אבל יכול להיות אפילו לפני כן מנדי יתחיל לשיר כאן.